עכשיו כך, ברוכים הבאים לפוקט. פוקט היא כבר בחלק הדרומי של תאילנד. אנחנו ליד ים אנדמן. ים אנדמן. מחר אנחנו ניסע בבוקר באוטובוס, אז אני אראה לכם במפה איפה אנחנו נמצאים על המפה. וזה הים שאם אתם זוכרים את הסיפור של הצונאמי, זה היה פה. מעל שום עבר להירגע, לנשום עמוק, להבין שלמרות שזאת הייתה טראומה גדולה, זה שיפר מאוד את העיר. מפני שמה שעשה הגל הגדול הזה, הוא שטף והחריב את כל הבתים מהפח המגולבד. אחר כך באו עם דחפורים, ניקו אותם, ובמקומם יש חוף רחצה מסודר, נקי ויפה, ויש בתי מלון חדשים, ויש סימנים. הנה אני רואה פה ראשון. אנחנו פונים ימינה, כל אלה שיושבים בצד שמאל רואים שלט כחול שכתוב עד איפה היה הצונאמי, 1.2 קילומטר לרוחב החוף. רבותיי, זה קרה פעם אחת. לנשום עמוק, להבין שמבחינה גיאוגרפית זה יכול לקרות בערך כמו רעידות אדמה. כשקורית רעידת אדמה, ישר מראיינים כל מיני גיאולוגים, באים הגיאולוגים לטלוויזיה ואומרים רעידת האדמה הבאה תהיה או תוך 5 דקות או תוך 5,000 שנה. ככה הם יכולים לחזות את רעידות האדמה, ובאותה מידה בדיוק חוזים את הצונאמי. אז אנחנו עושים לנו לפוקט, יש לנו פוקט. הדרך הנכונה להגיד את זה זה פוקט. פוקט. אני רוצה להודות לדור שנשאר ועזר להעלות את כל המזוודות